רוצה שאני ארוג אותך? לפני שאני הולכת. אבל שרה, את צריכה לקחת אותי ואת רואי לקניון. אבל סבתא צריכה לקחת אותי 4 פעמים בשבוע לחוג זומבה. אבל סבתא צריכה לאסוף אותי 3 פעמים בשבוע מהגן. סבתא צריכה לקחת אותי לגינה. כן, אבל יש חיים אחרי התזמורת, אז בשביל שלא ישעמם לך בשעות הפנאי, הכנו לך איזה כמה משימות שתוכלי ליהנות בזמן הפנוי שלך. ביום ראשון, שני, שלישי ורביעי את אוספת את גלעד מהגן ולוקחת אותו לחוג, וביום ראשון, שני, שלישי ורביעי את גם אוספת את יואב מהבית ספר ולוקחת אותו לחוג זומבה. כל יום חמישי את לוקחת אותי למסעדות ולסיבוב גניות. ושלא ישעמם לך באמת, אז אל תשכחי את הנכדים ברמת השרון, שגם אותם צריך להוציא בכל ימות השבוע מהגן. והכי חשוב, זה שאנחנו אוהבים אותך מאוד. ומאחלים לך עוד בהצלחה. סבתא, אנחנו אוהבים אותך וגאים בך. כן, אבל... כן, אבל מה יהיה איתי עכשיו? מי יעשה סנדוויצ'ים בבוקר? ומי יביא אותך בערב לקונצרט ויבוא לקחת אותך שאין לך כוח לחזור הביתה? ומי יצלצל לך ב-2:20 בלילה הביתה לפלאפון? ששכחת להגיד לי שאת הולכת אחר כך למסעדה עם המנצח, אז אני רוצה עכשיו אני להיות המנצח. אז מהיום והלאה אנחנו פותחים דף חדש ומתחילים לחיות את החיים בגיל השלישי. אנחנו מקציבים לזה 20 שנה, ואם יעמוד לנו כוחנו ונהיה בריאים, אז כולם ייהנו. אנחנו, הילדים, הנכדים וכל הסובבים אותנו.